בתנאי שאני אהיה בריא. או לא אכפת לי מה יקרה איתי, אבל בתנאי שמשהו. אז זאת אומרת, הוא גם לא מגדיר, אבל הוא גם כן מגדיר. ואז כן יכול להיות לא רע. למה? כמו אדם שמרגיש רע מכך שהוא לא יודע מה הוא רוצה לעשות בחיים. יש אנשים שאומרים, לא יודע מה אני רוצה לעשות בחיים. ולכאורה, אם הוא לא יודע מה הוא רוצה לעשות בחיים, אז הוא היה אמור להרגיש טוב בכל מה שהוא עושה בחיים. אם אתה לא יודע מה אתה רוצה לעשות בחיים, אז כל מה שאתה עושה בחיים, הוא גם יכול להרגיש טוב. אז למה רע לבן אדם מזה שהוא לא יודע מה הוא רוצה לעשות בחיים? אז למה הוא מרגיש רע מכך שהוא לא יודע להגדיר את מה שהוא רוצה? וההסבר הוא, שהאדם מרגיש רע מכך שהוא לא יודע מה להחליט, רק משום שהוא כן יודע שהוא כן רוצה לקבל החלטה, ורק משום שהוא כן יודע שהוא לא רוצה להמשיך לעשות את מה שהוא עושה כרגע. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם האדם באמת בלב שלם לא היה לו שום רצון, אז הוא קם בבוקר, אומר, אני לא יודע מה אני רוצה, אז כל מה שאני עושה, זה טוב לי. אבל אם הוא אומר, אני לא יודע מה אני רוצה לעשות, אבל אני יודע שאני רוצה למצוא משהו שאני ארצה לעשות אותו, אז הוא בקונפליקט, כי הוא לא יודע מה הוא רוצה לעשות, אבל הוא יודע שהוא כן רוצה לעשות. הוא רוצה לדעת מה. ואז, בדיוק, ואז החלק שהוא לא יודע, מה שנקרא חלק של האחדות, דופק לו את החלק של הנפרדות. זה הסיפור. הבנו את זה? ואם אתה שובר את הדמיה של... ולכן, עכשיו זה עובד ככה בכל התחומים. אומרת, או שאתה משחרר לגמרי, שאתה אומר, לא אכפת לי בשום נושא בשום עניין, ואז אין שום בעיה, או שאתה צריך להתחיל להשיג את המטרות שלך. כי אם לא, אם אתה תהיה על האמצע, אם אתה משחרר אבל לא עד הסוף, אז אתה בבעיה. כאילו, אתה אומר על הסוף, זה ממש את האמונה הזאת לבטל אותה לגמרי. עד הסוף זה עד הסוף. עכשיו בצורה יזומה, בעצם אתה רוצה לשחרר עד הסוף. קודם כל תבין, נגיד שאין צורה יזומה, לפחות תבין את הסיפור. הסיפור כן. לפחות תבין, לא, כי אנשים מתפלאים, הוא אומר, אין לי שום מטרה בחיים, אבל רע לי. עכשיו זה לא יכול להיות, אם אין לך שום מטרה בחיים, איך רע לך? הכוונה היא אין לי שום מטרה בחיים, הכוונה אין שום מטרה בחיים שאני רוצה אותה. אבל יש לו הרבה מטרות שהוא לא מוכן שיהיו, נגיד הוא לא רוצה להיות חולה, הוא לא רוצה להיות עני, הוא לא רוצה להיות זה. או שאתה משחרר לגמרי, או שאתה... אז אליה, אם אני למשל בחודשים האחרונים ניסיתי להיות בלי תוכנית, ובאמת כל פעם זה בא אליי, כאילו לעשות תוכנית, להשיג מטרות, ואתה אומר או שאתה משחרר לגמרי, או שאתה משיג את המטרות שלך. או שאתה סובל. כן. זאת גם אופציה. אז לשחרר לגמרי, זה נראה כמו דרך הרבה יותר ארוכה. מה? יש לך לגמרי, מודלת הרבה יותר ארוכה. תקשיב, בוא נניח שאין דרך בכלל. אתה שומע? נניח שאין דרך בכלל. זה לא משנה אם יש דרך או אין דרך. זה משנה שתבין את המצב. ברגע שאתה סובל, תבין למה אתה סובל. יכול להיות שאין דרך, יכול להיות שאין פתרון. לפחות תבין שמהצד שאתה לא יודע מה אתה רוצה לעשות בחיים, אז זה לא משנה מה אתה עושה בחיים. אבל אם רע לך מזה שאתה לא יודע מה אתה רוצה לעשות בחיים, סימן שאתה לא באמת לא יודע מה, לא באמת אין לך שום מעדפה. אתה רוצה לדעת מה אתה... כן, נגיד בן אדם אומר, אני לא יודע במה אני רוצה לעבוד, אבל הוא יודע שהוא רוצה לעבוד והוא לא יודע במה. אז אומרים לו, אתה מוכן לעבוד בזבל? הוא אומר, לא. רגע, אבל אמרת שאתה לא יודע מה אתה רוצה לעבוד, אז מה אכפת לך לעבוד שם? לא, אבל אני יודע שאת זה אני לא רוצה. אז זאת אומרת, הוא יודע שאת זה הוא לא רוצה, הוא יודע שאת זה הוא לא רוצה, והוא לא יודע מה הוא כן רוצה, לא בגלל שהוא באמת לא אכפת לו. בגלל שהוא גם אכפת לו וגם לא אכפת לו. אפשר ללכת לשני כיוונים במקביל? ללכת לשני כיוונים במקביל? כן, תבחר מה שאתה רוצה, תלך. לא, במקביל. כן, במקביל. כאילו מצד אחד להשיג את המטרות. לצד אחד ללכת אתה יכול. עכשיו רק נשאר לך לשני במקביל. טוב, באמת אני שואל. אז אני באמת עונה לך, אני אומר, קודם כל תלך לצד אחד, אחר כך נראה אם אתה יכול ללכת לשני במקביל. מה מסובך? אל תסתבך. המטרה של הטקסט הזה זה להסביר לך תהליך. יש תהליך שהבן אדם לדוגמה לא מקבל החלטה. עכשיו לכאורה, ולא לקבל החלטה זה יכול לגרום לאדם נזק רק אם יש לו מטרה כלשהי להשיג. שאז אדם נלחץ ומרגיש תלוש כשהוא לא יודע מה הוא רוצה. וזה רק משום שזה מתנגש לו עם מה שהוא כן רוצה להשיג. אבל מי שלא רוצה שום דבר בכלל, הוא לא אכפת לו כלל מכך שהוא לא יודע מה הוא שהוא רוצה. זה מסביר לך את החוקים של המשחק. מסביר לך. הבנתי את זה. אוקיי. שאלה שלי הייתה אם אתה יכול בדרך להשיג נגיד את המטרות שלך, וכן לדעת מה אתה רוצה ולחשוב על זה. אתה צריך בכל רגע נתון להיות אמיתי עם עצמך. מה זאת אומרת להיות אמיתי עם עצמך? לדעת באיזה מגרש אתה משחק. האם אתה משחק במגרש של לא אכפת לי?
אז אתה לא מתלונן על שום דבר, או שאתה משחק במגרש שאכפת לי, אז אתה לא מתלונן על העלויות של זה. יש יתרונות וחסרונות לכל דבר. להגיד, אני יודע מה אני רוצה מעצמי, יש לזה יתרונות, כי עכשיו אתה יכול לבנות דברים, ליצור דברים. יש לזה חסרונות, כי עכשיו אתה גם יכול להתאכזב. ולהגיד, לא אכפת לי מה אני עושה, יש לזה יתרונות, כי אתה לא יכול להתאכזב. אבל יש לזה גם חסרונות. אני לא מצליח לשחק במשחק הזה שלא אכפת לי. אתה לא צריך לשחק במשחק, צריך להיות אמיתי עם עצמך. אתה צריך להבין שברגע שאתה קם בבוקר, אוקיי, קם בבוקר, עכשיו פתאום בא לך מחשבה, תגיד לי, מה אתה הולך לעשות עם עצמך בחיים? פתאום בא לך מחשבה כזאת. עכשיו אתה צריך לדעת שיש לך שתי אלטרנטיבות, אחד להזדהות איתה, אחד לא. עכשיו אחד להגיד, בוא נהיה חבר של המחשבה הזאת, אופציה נוספת, לא אכפת לי מה המחשבה הזאת אומרת. עכשיו אתה צריך לדעת מה המשמעות של ההזדהות עם המחשבה. זה הכל. כשהמחשבה קופצת לך בפעם הראשונה, עוד אין לה כוח. כשאתה מתחיל לחשוב על המחשבה הזאת, אז יש לה כוח. אתן לך דוגמה. נגיד אתה קם בבוקר ואתה שומע רעש מלמטה שמישהו דופק בפטיש. נגיד, נתן דפיקה. אתה מתעלם, נכון? אתה מתעלם. אבל אם אתה תתחיל עכשיו להקשיב לרעש, זה פתאום מתחיל להישמע לך רעש מפריע. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר ברגע שהמחשבה אומרת לך, מה אתה הולך לעשות עם החיים שלך? כאילו, בשביל מה אתה חי? ככה אתה מבזבז את החיים שלך? כאילו, בא לך מחשבה. עכשיו, אתה יכול, יש לך שתי אופציות. אופציה אחת להתייחס לזה, כאילו זה היה זמזום של... זבוב, סתם זבוב. מה אתה הולך לעשות עם החיים שלך? אתה עושה ככה לזבוב? אין, נגמר הבעיה. עכשיו, אתה יכול להגיד, לא, מה זאת אומרת? זה לא זבוב, זה פרפר. בוא נסתכל עליו, בוא נראה מה הוא, בוא נראה מה קורה איתו. עכשיו, יש לך בחירה. אבל כשאתה בוחר, תבין מה משמעות הבחירה. כשאתה בוחר להתייחס למחשבה הזאת כאל משהו שאתה רוצה להתבונן בו, תבין מה המשמעות. תבין שהמשמעות היא שעכשיו אתה הולך להגדיר הגדרות, ואז אתה יכול להיות גם תתאכזב. תבין? מה הבנת? הבנתי שאתה יכול לא להתעלם מזה. איך להתעלם מזה? פשוט לא... כמו שאתה מתייחס ליתוש, נגיד. נגיד, שמעת צפצוף, לא יודע מה זה. לא, זה חשיבות. גרגיר חול שנפל. שמעת את הרעש? ככה תייחס. לא יחס לזה חשיבות. בעצם להגיד את ההיפוך של זה, שלא צריך תוכניות. איזה היפוך? עזוב את ההיפוך. אתה מתעלם. שכחת את ההיפוך. אתה לא צריך אפילו את ההיפוך. אבל אז הוא ממשיך לבוא אליך. אז אתה מעיף את היתוש עוד פעם. ואם לא אתה, תן לו מכה. אוקיי, או שאתה... אם אתה אומר, לא, זה לא יתוש. פה יש פה דבר רציני. או שאתה מתייחס לו בעצם. ואז אתה בעצם מתחיל לשחק במשחק הזה של להציג מטרות, להשיג אותם, ואז יש לך סיכונים ואתה... טוב, הנושא הזה, כן, כן. היום אין לי מטרה לענות תשובות. זה מה שאני אומר, שבחודשים האחרונים, כל פעם אני מנסה להעיף את היתוש הזה. אתה באמת מנסה להעיף אותו? כן. איך אתה מעיף אותו? באיזה אסטרטגיה? אני לא עושה כלום. לא, אז אתה לא מעיף אותו. כן. מה זה היתוש? כל פעם שהוא מגיע אליי, אני אומר. רגע, מה זה היתוש? המחשבה. נכון. עכשיו, איך אתה אמור להעיף מחשבה? אני, מה שאני עושה עכשיו זה היתוש שלה. יפה, עכשיו אתה צריך לקחת את המחשבה, לקחת את הספר, לעשות לה ככה. כי הספר, אם אתה תקרא את זה, לא את הספר הזה, גם את הקודם, ואתה תבין אותו, זה יהיה המכה. כן. אוקיי, אז אתה רואה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שבא לך מחשבה בבוקר, תגיד לי, מה אתה הולך לעשות עם עצמך? מחשבה. עכשיו, אם אתה אומר, לא יודע מה אני הולך לעשות עם עצמי, בוא נפתח עיתון דרושים, מה בעצם עשית? חיזקת אותה. זאת אומרת, עזוב את המחשבה, אז בוא נפתח ספר שמסביר לי שזה לא משנה מה אני עושה בבוקר, החלשת אותה. שאלה מה עשית איתה, אסטרטגיה. אם אתה אומר, בוא נפתח עכשיו ונראה איפה אני הולך להשקיע, כן, אז אתה פעם אומר לו, זה כמו מישהו שמנסה לסחוט אותך. אז נגיד מישהו, נגיד שיש לך חנות, ומישהו מנסה לקחת ממך דמי חסות. אז ביום ראשון הוא בא, אתה אומר לו, מה פתאום, זה אם אתה תבוא, אני אחסל אותך. אוקיי, הוא בורח. עכשיו הוא אחר כך מנסה עוד יומיים, עוד פעם, אתה אומר לו, כן, בוא, תיכנס, בוא, אני אשלם לך, אתה צודק. אז אתה אומר, רגע, הוא סוחט אותי. אז הפעם בא שהוא בא, אתה פעם מגרש אותו. הוא אומר, רגע, אבל הוא קודם נתן לי, מה פתאום? עכשיו עוד פעם בא לבקש, עוד פעם נותן לו, אתה מבין את המשרד? אז אתה כאילו... אתה לא החלטי. אז מה, זה או זה או זה? זה הולכת לפה... לא, אתה יכול ללכת לשני הכיוונים. אתה יכול ביום ראשון הבוקר להגיד לו בוא, ביום שני הבוקר להגיד לו לך. אבל שתבין, שכשאתה אומר לו בוא, תבין מה היתרונות והחסרונות, כשאתה פותח את העיתון של הדרושים, או שאתה פותח בטלוויזיה איפה להשקיע, לא יודע משהו, תבין מה החסרונות של הדבר.
אם אתה תשלה את עצמך שיש לך יתרונות, אתה תישבר מהר מאוד. תבין מה החסרונות. אוקיי, עכשיו... אם תבין מה החסרונות ותמשיך לעשות את זה, זה יחזיק לך מעמד. אם אתה תגיד, לא, אין בזה חסרונות, זה נהיה מאושר, אז אתה מהר מאוד תגלה שאתה לא תהיה מאושר, אתה תעזוב את זה. או הפוך. אם אתה אומר, לא בא לי יותר להתעסק בזה, תבין גם מה החסרונות של להמשיך לא לעשות כלום. אם לא תבין מה החסרונות, אתה לא מאוד תגיד, רגע, אבל יש בזה חסרונות. לכן זה נקרא להיות אמיתי, תהיה אמיתי, תבין מה החסרונות, מה היתרונות, אל תייפה. אוקיי, עכשיו יש שאלה שלא הבנתי. אם אני פותח את הדרושים, זה בהכרח מרחיק אותי מהצד השני? כן. אבל באופן מתמשך? תקשיב, אתה... תקשיב, שני הצדדים מרחיק אותך, זה באופן מתמשך. גם באותו רגע, אבל יש איזה רשימו, מה שנקרא. כי אני לא יכול... אתה לא יכול, תקשיב. אתה יכול, תקשיב, המטרה היא... זה בסוף לא משנה אם תלך לעבוד או לא תלך לעבוד. מה שמשנה זה שתהיה מרוצה מזה. זה השורה התחתונה. ולהיות מרוצה מזה, אתה יכול להיות, אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך. אתה יכול לפתוח את העיתון דרושים, אתה יכול להגיד, ואתה יכול לזרוק את העיתון דרושים. זה לא משנה מה תעשה. משנה האם היית מספיק אמיתי עם עצמך כשעשית את הפעולה. אם כשעשית את הפעולה, כשפתחת את העיתון דרושים, אז זכרת את החסרונות, אז... זה בסדר גמור, לא יקרה לך שום נזק, אתה תוכל מהר מאוד לעבור לצד השני. אבל אם אתה משלה את עצמך, משקר את עצמך, אז אתה מסתבך. מה הבנת? שאם אתה מוכר דרך מסוימת, ואתה מודע לחסרונות, אז... העיקר שתהיה אמיתי עם עצמך. בסופו של דבר, המטרה היא שתהיה בהרמוניה. מה זה הרמוניה? התאמה. בינך לבין המציאות. עכשיו, אם אתה מראש יודע מה החסרונות והיתרונות, אז אתה תמיד, גם אם אתה נח בלי לעשות כלום, גם אם אתה מנסה לעשות משהו, אתה תמיד יודע מה יתרונות, מה החסרונות, איך הבעיה. ואם אתה משקר את עצמך מפה משם, אז אתה מסתבך. הנושא הזה הבנו אותו, יחסית. יחסית הבנו אותו. נניח. נניח, אוקיי. מה שאתה אומר זה פתאום למי שרוצה יתרונות חסרונות. מי שלא רוצה יתרונות חסרונות. השלמות. אז מה הבעיה? אתה יכולה לסגור? כן, עכשיו, במה אתה מפקשש? במה אתה מפקשש עכשיו? מה אתה אומר? לא רוצה יתרונות וחסרונות, רוצה שלמות, נכון? כן. קח את השלמות, הנה פה, קח. למה אתה לא לוקח? אתה מבין ש... אתה מבין שאם יש שלמות, אז היא תמיד נמצאת? אתה מבין שהשלמות לא יכולה להיות שם? זו שהיא תמיד נמצאת, או שהיא לא נמצאת. אז אם היא נמצאת, זה לא שהיא נמצאת פה. לא יכול להיות שהיא נמצאת שם, נמצאת פה. עכשיו, אז למה אתה לא לוקח אותה מפה? כי אתה חושב שיש לזה חסרונות. אתה רוצה את היתרונות של השלמות בלי החסרונות שלה. בהגדרתה, בהגדרתה, פירושו שיש לו חסרונות. בעיניך יש לו חסרונות. מכילה חסרונות. זה הכל סיפורי לכלל ולעלה. בעיניך, השלמות יש לו חסרונות, לכן אתה לא לוקח אותה. מה זה שלמות? שלא תראה בשום דבר, מה זה שלמות בעיניך? כן, אתה מבין שבזה עצמו יש חסרון? אתה יודע שחלק שלם בחיים שלך הוא ניזון מזה שאתה רואה חסרונות בדברים. אתה אלף פעם אמרת שאתה מפחד שאני אשכנע אותך, שאתה מפחד, שאני אשכנע אותך שאתה לא צריך להגיע ליערה רוחנית, נכון? למה? כי אתה נהנה מעצם התהליך. אבל התהליך אפשרי רק אם יש חיסרון.